מה זה, איפה אני? לא יודע איפה שמו אותי. הופה, מה זה? 20 שקל, חברים שלי. אמא ואבא לה, אולי נמצא פה עוד משהו. מה זה המזוודה הזאת? אין פה אף אחד? טוב, אולי שלנו. אמא ואבא לה, חברים שלי. וואי, איזה מטורף. סכין הקפיץ. טוב, אז אני מוציא לכם את זה במבצע, חברים שלי. שני ב-20 שקל. ראשון מחיר מלא, השני ב-20. בואו ניקח את זה מפה. להתראות. בואו נתברך מהר.